יש כאן עובדות מוכרחים להודות, זה התחיל ברוסית מדוד בן גוריון עד ארגו ואדמון רוב יושבי כסית. לילה גלילי, הוי כנרת שלי, על מנגינות משם, בביצות ובקבוצות, מבצע כבד וחם. היו אז טיפוסים, עבדו עד חושך, רקדו עד אור, עשו ניסים, כן השתננו, אבל בינינו, הרי כולנו קצת רוסים. היו אז טיפוסים, עבדו עד חושך, רקדו עד אור, עשו ניסים, כן השתננו, אבל בינינו, הרי כולנו הרוסים. ממינסק לאקרון ומפינסק לזיכרון הם עלו לחדש, ושחקן תיאטרון לא נחשב כישרון בלי הלמד רש. על המגדל עם גרמושקה ושל ולפעמים כסיץ, הכללות המחולות היו אז ברוסית. היו אז טיפוסים, עבדו עד חושך, רקדו על אור, עשו ניסים, כן השתננו, אבל בינינו הרי כולנו קצת רוסים.